פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. ברוך השם, אנחנו זוכרים לגשמי הברכה, רואים את ברכת השם. אנחנו השבת הפרשה נזכה בעזר השם יתברך לקרוא על כוחה של תפילה, על הכוח המיוחד של תפילתו של יצחק ותפילתה של רבקה, כשהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם. ויעתר יצחק לאדוני נוכח אשתו כי יקרה היא, ויעתר לו אדוני ותר רבקה אשתו. אנחנו פה בבית המדרש הזה זכינו פעמים רבות לראות את כוחה של תפילה של הקדוש ברוך, שהקדוש ברוך הוא נענה לתפילתם של צדיקים. כמה וכמה פעמים זכינו לשמוע, ועוד עכשיו עוד שומעים פעמים רבות איך הקדוש ברוך הוא נעתר לתפילתם של צדיקים. ואנחנו רוצים לברך את כל הקהל הקדוש, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם, שהקדוש ברוך הוא ימלא משעות טיבם לטובה, במיוחד מה שאנחנו כאן קוראים בפרשה על פקידת עקרות שגם הייתה לשרה וגם לרבקה, ושהקדוש ברוך הוא ימלא משעות טיבם לטובה. אנחנו נדבר היום בעזרת השם על הכוח תפילה של האבות, כמו שהוא חזר לבנים, כמו שהוא הגיע לבנים, לנו, איפה שזה מופיע בתפילה, שזה בזכותו יעזור לנו קצת יותר לכוון בתפילה, ממש לראות איפה זה מופיע. אבל נתחיל ברשותכם על מה שכתוב בפרשה, שהקדוש ברוך הוא קרת ברית עם יצחק כאן בפרשה. שכשיצחק יש רעב והוא רוצה לרדת למצרים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אל תרד למצרים. גור בארץ הזאת והיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה שנשבעתי לאברהם אביך. והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, נתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. אז באמת, אנחנו יודעים שכך קרה ליצחק. יצחק, ויזרע יצחק בארץ ההיא, ואמצא בשנה ימי השערים. כבר דיברנו בעבר על זה, כמה הברכה יש ליצחק, שזה צד אחד. צד שני, כתוב שאבימלך, כשהוא רואה את הברכה של יצחק, וילך אליו, אבימלך עליו, הלך אליו מגרר. מה זה מגרר? אומרים חכמינו במדרש, מגורר. מלמד שנכנסו ליסטים לתוך ביתו והיו מקרקרים בו כל הלילה. זאת אומרת, מרביצים לו, לאבימלך, מלך פלישתים. נתנו לשדוד אותו, גנבו לו את הרכוש שלו, וגם מרביצו לו מכות בהזדמנות זו. דבר אחר, מגורר, מגרר מגורר, מלמד שעלו בו צמחים. התחיל להיות מלא פצעים. למה? התנתקת מיצחק אבינו, אז קורא לו כל הצרות שבעולם, באות עליו כל הפורעניות שבעולם. ובאמת, אנחנו עכשיו חיים בדור הזה, זה מה שמול עינינו קורה. מצד אחד, מדינת ישראל, אנשים, יש ויכוחים, ממשלה כזאת, ממשלה אחרת, אבל זה מדינה שיש בה ברכה, ממש ברכה. מצד שני, אתה רואה את אויבינו הולכים וקלים, הולכים ונחתכים. זכיתי השבת להיות בקירת ארבע. השתבח שמו, זה היה פשוט פלא גדול לראות עשרות אלפים יהודים, צדיקים, יראים, שלמים, באים מכל הארץ, מכל העולם. באים להיות עם האבות ועם האימהות בשבת חיי שרה. אתה רק רואה אותם, אתה אומר, איזה עם צומח לנו פה. לא היה, רק לומר לכם, בוותיקין, בנץ, במניין אחד, לא היה מקום לדחוס סיכה באולם יצחק, שהוא אולם גדול. וזה חוץ מהמניינים שהוא בנץ, למטה, ובמניין כזה, במניין תימני, במניין אשכנזי, ברוך השם, מניינים כחול אשר על שפת הים. וזה חוץ ממניין השני והשלישי, ומה שנקרא, יש שם מניין שנקרא ישני חברון, מתחיל ב-10.
כן. יש מיינים, ברוך השם בשפע. ויש שם תלמוד תורה, ויש שם... אתה אומר, איזה ברכה יש לעם ישראל. תמיד אני זוכר שהייתי מגיע למערה, היו מספרים לי שהיו מחפשים מניין, עשירי למניין במערה, לא היו מוצאים עשירי בנץ. והרב אמר להם, עוד תריבו פה על כיסאות במניין ותיקין. אמרו לו, הרב, מה אתה מדבר? עשירי אנחנו לא מוצאים. אמר, עוד יהיה לכם ויכוחים פה על כיסאות בנץ. וזכו, וכמה כיסאות שתביא, לא מספיק. אשריהם ואשרי החלקם. וזה לא פעם יחידה, זה קורה, ברוך השם, וזה מוסיף והולך. מצד שני, כשאתה מסתכל על הצאצאים של אבי מלך הזה, אתה רואה שהם הולכים וקלים, הולכים ונחלשים, גם בחברון, גם בכל מקום אחר. פשוט, זה הכל הולך שמה אצלהם, הולך הפוך. שממו עליה אויביכם היושבים בה. ולא רק פה, אלא בכל מקום, באזור. עכשיו לבנון, מי שיודע, השבוע רבו עם הסעודים ועם אלה מהאמירות, חתכו אותם לגמרי. אם היה, לפני כן לא היה להם מה לאכול, מה לשתות, היו הולכים, אוכלים קוצים ודרדרים, עכשיו גם זה אין להם. אם לפני כן היה להם שעה ביום חשמל, עכשיו גם זה אין להם. זה פשוט מדינה שהייתה בשיא העושר, עכשיו נמצאת בשיא הבוץ. בדיוק כמו אבי מלך. בדיוק, התחלת להרים יד על בניו של הקדוש ברוך הוא, זה מה שקרה. אותו דבר קרה לסוריה, אותו דבר קורה לטורקיה. טורקיה עכשיו, גם כן, משבר כלכלי, הלירה אפילו לא שווה כלום. לא שווה את הנייר שמודפסת עליו. כלכלה אפילו התרסקה. למה? אומר רבי מלך, התנתקת מיצחק, התנתקת מהברכה. זה רואים את זה, אתה קורא את הפרשה, אתה רואה מה קורה במציאות של חיים שלנו, אתה רואה את זה ממש בחוש, בחוש, וזה כל יום יותר. יום ליום יביע עומר ולילה לילה יחווה דעת. מיום ליום, ועם ישראל מיום ליום עולה ומתברך, וגם בילודה. הם הולכים כל הזמן ויורדים, ואנחנו כאן ונתעודד. זה דבר שצריך לשים אליו לב, זה ברכה גדולה. השון הוא שזכינו. אז בפרשת השבוע אנחנו קוראים שהקדוש ברוך הוא מברך את יצחק, והוא אומר לו, והקימותי את השבועה שנשבעתי לאברהם אביך. אומר הרמב"ן על התורה, אנחנו מוצאים בהרבה מקומות שהתורה אומרת, הארץ שנשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, שנשבעת להם בך. מופיע בהרבה מקומות שאני מספרתי פעם, 40 מקומות בתורה לבד מופיע. שהקדוש ברוך הוא מדבר על השבועה שאלוקים נשבע לאבותינו. אז אומר, אברהם, אנחנו יודעים, גם בברית בין הבתרים, וגם בברית מילה אלוקים נשבע לו, וגם בעקדה נשבע לו. איפה נשבע השם ליצחק? איפה מצינו שנשבע השם ליעקב? לא, אין ברית בין הבתרים ליצחק, ואין ברית בין הבתרים ליעקב. אומר הרמב"ן פה, כשאומר הקדוש ברוך הוא יצחק והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך, אומר לו, את אותה שבועה שנשבעתי לאברהם, אני נשבע לך. כן? אותו דבר על יעקב. איפה כתוב ליעקב שבועה? אומר, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. אומר רש"י, לך, עליך. עליך התקרב. השבועה הייתה עליך. זה נקרא שהקדוש ברוך הוא זוכר את בריתו, את יעקב, את יצחק, את אברהם. וזכרתי את בריתי, את יעקב, אף את בריתי יצחק, אף את אברהם יזכור. והארץ יזכור. אז זה השבועה וזה הברית. ושואל הרמב"ן, בשביל מה צריך? אלוקים נשבע לאברהם, מה חסר? גמרנו, מצינו את העניין. למה צריך עוד פעם שבועה ליצחק? אז הוא אומר, כדי לומר שכל אחד בפני עצמו זכאי שהקדוש ברוך הוא יכרות אותו ברית. כל אחד היה עובד השם באופן כזה שזכאי. וגם לומר לו שהשבועה איתך ולא עם ישמעאל. השבועה היא עם יעקב ולא עם עשיו. כמו שלצערנו מנסים, הם, אומות העולם, מנסים לבוא לומר, הברית איתנו, יש ברית חדשה,
ברוך השם, המציאות הוכיחה להם את ההפך הגמור. למה הקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם יצחק? הוא אומר לו, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי. פירוש שאברהם אבינו שמר את התורה. והגמרא אומרת, דבר שאני זוכר שלמדתי אותו בישיבה, אמרתי, זה לא פשט. אבל הגמרא אומרת, זה פשט. וזה ודאי פשט. כתוב על יעקב, היה בבית מדרש לשם ועבר 14 שנה. אומרת הגמרא, לאברהם הייתה ישיבה. היה בית מדרש. אברהם זקן ויושב בישיבה. למה רבי חמא בר חנינא מהימים של אבותינו לא פרשה ישיבה מהם? זאת אומרת, היו לומדים תורה. תגיד, מה למדו? גמרות לא היו. תורה לא הייתה. היו לומדים את דבר השם. היו לומדים את הנבואות שם של ברית בין הבתרים. היו לומדים את מה שאברהם, מה שחנוך קיבל מהקדוש ברוך הוא. היו לומדים את השם, מתבוננים במציאות, לומדים את היו לומדים את השם. גם שלא היה להם ספרייה כמו שיש לנו, לא פסקה ישיבה מאבותינו, אומרת הגמרא. וככה היה גם, בוודאי ליעקב ומשה, למדו משם ועבר. מה זה שם ועבר? שם ועבר למדו את הנבואות שהתנבא הקדוש ברוך הוא לנוח. וזה צריך לדעת. הגמרא אומרת, היו הרבה נבואות, חוץ מהנבואות שאנחנו מכירים אותן, היו עוד הרבה. כפליים כי יוצא מצרים. נבואות רבות היו. גם הנבואות שהתורה אומרת על אברהם, לא כל מה שכתוב על אברהם, היו עוד הרבה נבואות אחרות. לא נכתבו, כי לא כולם יצרכו לדורות. היה לשם ועבר נבואות, לא קראנו עליהם. לא נצרכו לדורות, לא נכתבו. ישבו, היה להם ישיבות והיו לומדים את דבר השם. לומדים מה ששייך אליהם. זה שאומרת הגמרא, מעולם לא פסקה ישיבה, ועוד אומרת הגמרא, היה מלמדים את ילדיהם מוסר ודרך ארץ, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אבל העיקר, איך יודעים שאברהם למד תורה מיצחק? למה מיצחק? למה לא כתוב מפורש אצל אברהם שהוא למד תורה? למה רק אצל יצחק אתה לומד שאברהם למד בישיבה? תכתוב את זה אצל אברהם. חסר פרשיות לאברהם, צריך לחשבון על הפרשיות של יצחק. אלא, מה נקרא אדם שיושב ולומד תורה? שהוא מלמד את הילדים שלו. ושיננת לבניך ודיברת בם. קודם כל שיננתם לבניך, אחר כך ודיברת בם. זה עיקר המצווה. יש בגמרא סיפורים, מסכת קידושים, כמה החובה שלנו ללמד את בנו תורה. ברור שכדי ללמד את בנו צריך ללמוד בעצמו. אבל התורה לימדה את עיקר מצוות לימוד תורה, ולימדתם אותם את בניכם. אומרת הגמרא, אל תקריא ולימדתם, אלא ולמדתם. אבל התורה מה אמרה? ולימדתם. בוודאי שצריך ולמדתם. אבל עיקר מצוות לימוד תורה היא בזה שאדם מלמד. מלמד. אז כשאתה רואה שיצחק למד והפנים את הערכים של בית אבא, של אהבה, אז אתה אומר, עקב אשר שמע אברהם את משמרתי וישמור מצוותי חוקותי ותורותי. מיצחק אתה לומד על לימוד תורה של אברהם. מכך שהתורה לא תשכח מפי זרעו, מזה שאברהם יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. זה הגדולה של אברהם. לא שהוא יושב בתוך ארבע אמותיו, יושב ועוסק בתורה, ואומר אשראי ואשר חלקי ויש לי גן עדן. לא. אלא בכך שאברהם מלמד את בניו ואת ביתו אחריו, על זה נאמר ידעתי, חיבבתי, לשון חיבה. כשאתה רואה את שיצחק בנו אחרי פטירתו ממשיך את דרכו, זה הגדולה של אברהם אבינו. כמה זמן אברהם למד תורה? הגמרא אומרת, מסכת נדרים, עקב אשר שמע אברהם בקולי, עקב זה בגימטריה, 172,
מכיוון שאברהם חי 175 שנה, מכאן הגמרא אומרת שבן שלוש הכיר אברהם את בוראו. מה זה בן שלוש? כמה אדם יכול בן שלוש להכיר את בוראו? מינימום של מינימום. אבל אומר הרמב"ן, שלמד אברהם התורה כולה ברוח הקודש, ועסק בה ובטעמי מצוותיה וסודותיה, ושמר את כולה כמו מי שאינו מצווה ועושה, ושמירתו אותה הייתה בארץ ישראל בלבד. וזה מסביר למה יעקב נשא שתי אחיות וכן על זה הדרך, כי עדיין המציאות לא הייתה שיכלו לשמור את התורה לגמרי. ולכן גם יוסף לוקח מצרית, וכן על זה הדרך, אם הגמרא אומרת שאברהם קיים כל התורה כולה, אפילו רובי תבשילים. עד כדי כך הייתה המדרגה של אברהם. אני רוצה ברשותכם לדבר על משהו בתפילה, אמרנו, שהוא קשור לתפילה של הכוח של אבות, וזה דבר שהתבוננתי בו כשהייתי במערת המכפלה. שאלתי כמה אנשים, לא ידעו לומר לי. שאלתי אותם, כמה פעמים כתוב אברהם, יצחק ויעקב בתפילה. אז כל אחד אמר לי, ככה, אחר, לא ידעו. בתורה כתוב 18 פעמים, הגמרא אומרת זה כנגד 18 ברכות, וזה ספור. ופעם אחת כנגד הברכה ה-19, ברכת המינים, אז כתוב אברהם, יצחק וישראל, כתוב בכתיסה. אז כמה פעמים זה כתוב בתפילת שחרית? אז אני ספרתי, יש 7 פעמים. 7 פעמים, וכל פעם מדויק, זה לא, זאת אומרת, זה לא... עכשיו, הסתכלתי, דבר מעניין, זה מופיע גם בנוסח ספרד של אשכנזים, נוסח אשכנז, זה נוסח העתיק של אשכנזים, נוסח הספרדים, ובנוסח תימני, כולם מופיע 7 פעמים, זאת אומרת, זה לא איזה דבר שהתחדש עם השנים, אלא זה מבית שני כנראה. בנוסח של תימני מופיע 4 פעמים, ממש בו, אבל ממש באותו מקום, זאת אומרת, זה נוסחים עתיקים מאוד. וכל המקומות שבהם אנחנו מוצאים את הזכרת אברהם, יצחק ויעקב, תמיד זה מוזכר ביחס לברית ולשבועה שהקדוש ברוך הוא קראת איתם ונשבע להם. תמיד זה בהקשר הזה. כן? ובכל פעם זה מופיע בהקשר אחר, ממש, זה ממש מדויק, אני ברשותכם אומר, תרשמו לעצמכם, פעם הבאה שאתם מתפללים אחר בבוקר, שימו לב. אז הפעם הראשונה שזה מופיע, זה ממש בתחילת התפילה. אלוהינו ולאבותינו, סידור, ממש בתחילת התפילה, לתחילת הקורבנות, אנחנו מזכירים שם את אברהם, יצחק ויעקב פעמיים. מזכירים אותם ממש לפני העקדה, שם כתוב שהקדוש ברוך הוא יזכור את הברית ואת החסד, השבועה שנשבעת לאברהם אבינו, ואת העקדה שהקדוש יצחק בנו. אז הם מתחילים ואומרים, זכור לנו אלוהינו אהבת הקדמונים, אברהם יצחק וישראל לעבדיך. יש ברית שהקדוש ברוך הוא הזכיר אותה על אהבת עם ישראל. זה דבר חשוב מאוד לזכור אותו. אנחנו לפעמים שוכחים אותו, חטא המרגלים ששכחו אמרו בשנאת השם אותנו, אנחנו מזכירים, זכור לנו אהבת הקדמונים. יש רש"י שאומר את זה, שהברית הזאת, על הפסוק, ואתנה בריתי ביני וביניך, והרבה אותך בי מאוד מאוד, זה הפסוק הראשון שנאמר בפרשת, בברית המילה, אומר רש"י, זה ברית של אהבה, וברית הארץ להורישה לך על ידי מצווה זו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם אברהם אבינו על אהבתו, וקראת איתו ברית על ארץ ישראל. וזה גם כתוב בצורה מפורשת בפרשת עקב, והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה ושמותם ועשיתם אותם וכו', ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד שנשבע לאבותיך, ומה היא? ואהבך? ואהבך?
זה חלק מהברית שלוקים קראת עם אבותינו. זה משהו מוצק, האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, היא משהו מוצק שבמוצקים, אנחנו מתחילים, מתפללים על זה. לעורר את ברית אבות, על מה? על נושא האהבה. גם אהבת הקדמונים שהאבות אהבו את הקדוש ברוך הוא, וגם האהבה שהוא אהב אותנו. ויגיד אתה, מה אכפת? לא, זה מצווה, אתה מזכיר את זה בקריאת שמה פעמיים, ומזכיר אותה בברכת אהבת עולם, כמה שבע פעמים. ואדם צריך לעורר בתוכה את האהבה הזאת. לא להרגיש חלילה שהוא לא שווה, שהוא לא אהוב, שהוא לא חשוב, שהוא אפר ואפר. נכון, ענווה צריך נפשי כי אפרה לכל תהיה, אבל יש מצוות עשה שאדם יאהב את הקדוש ברוך הוא, ואהבת את השם אלוקיך. זה המצווה. ומצווה להרגיש את האהבה שהשם אוהב אותנו. אתה אומר את זה פעמיים, גם שחרית, גם ערבית. זה דבר שאדם צריך להרגיש, לדמות בנפשו, כמה השם אוהב אותו. כמה, אני זוכר שהרב היה אומר, מזכיר את זה, היה שואל את זה אפילו. בברכת המזון כתוב, הרחמן הוא השתבח בנו לדור דורים. הרחמן הוא התפאר בנו לנצח נצחים. מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אני פה נמצא, תתפאר בי. ריבונו של עולם, אני פה, תשתבח בי. נשמע כמו גאווה, לא? אבל אנחנו אומרים את זה בכל ברכת המזון. אז מה תגיד? טוב, לא עליי, זה על עם ישראל. בסדר, אתה בפנים. זה לא תראה, זה לא... הרב היה מדגיש את זה. תזכור את הפשוט. תשים לב מה כתוב פה. בכל ברכת מזון אתה אומר את זה. ויש נוסחים שאומרים, הרחמן התפאר בנו לעד ונצח נצחים, והשתבח בנו לעד ולעולמי עולמים. כאילו מהדרים, מוסיפים עוד מילים כדי שנחוש יותר את ה... שתחוש את אהבת השם, אחי, תחוש את אהבת השם, תחוש כמה השם אוהב אותך. חיה חשוב לחכמנו לתקן, לתקן ברכות מיוחדות, שאדם חלילה לא ירגיש זנוח, לא ירגיש מסכן, לא ירגיש עצוב, לא ירגיש שכחו אותו בבית. אל תחשוב ככה. לעולם אל תחשוב ככה. מתוך כך אתה יכול לאהוב את השם, אז אנחנו מזכירים את זה, פותחים את התפילה בזה, כי בלי זה אתה לא יכול בכלל להתפלל. יש האריז"ל כותב בשער הכוונות, אומר המפתח של התפילה זה השמחה. הוא אומר זה שפע עצום בא דרך השמחה. וכמה חסרון יש אם אדם מתפלל בעצב. אומר משל למה הדבר דומה? למישהו שמשרת שמביא אוכל למלך, יכול להביא אותו עם פנים של תשעה באב, יגיד לו, המלך, הרסת לי את התיאבון. מה, אתה לא יכול לבוא, מה אתה עושה? מה, כל כך קשה לך להביא לי מגש עם אוכל? לאחד שיבוא עם פנים מחייכות, בשמחה, במאור פנים. מה, אתה בא לקדוש ברוך הוא, תרקוד בשמחה, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, נכנסת בארמון של מלך. כתוב ברש"י, במסכת ברכות, שכשמגיעים לגאל ישראל, מהשם שפתיי, ממש, משל למה הדבר דומה, מביא גמרא בירושלים, שאדם דופק בדלתו של מלך, והמלך פותח לו, אומר לו, ברוך הבא הביתה. אתה, הקדוש ברוך הוא מזמין אותך לביתו, זה תפילת 18. תרקוד, תשמח, תהיה בהתלהבות. עבדו את השם בשמחה. קיצור, לא נאריך בזה. זה הדבר הראשון שאנחנו מתחילים את התפילה. ברית אבות על אהבת הקדמונים. זה הדבר הראשון, צריך לשים אליו לב, לא לקרוא את זה ככה. למה אני אומר לכם? אני על עצמי גם, רק עכשיו שמתי לב אחרי 65 שנה. הפעם השנייה, שאנחנו מזכירים את אברהם יצחק ואת יעקב, זה כמובן אחרי העקדה. אחרי העקדה, עם ריבונו של עולם כשם, כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות תוכתובך בלבב שלם, כן, יכבשו רחמך את כעסיך, ויגול רחמך מלתך, ותתנהג עמנו השם לקנו ואת החסד ואת הרחמים, ותיכנס לנו לפנים בשורת הדין, וטובך הגדול ישוב חרון הפח מעמך, ומערך ומארצך ונחלתך,
ותקיים לנו זכרתי את ברתי יעקב, אף ברתי יצחק, ברתי אברהם יזכור, וארץ יזכור. כמובן, כל התפילה הזאת היא תפילה לזכור ברית אבות. זה כל ה... זה התפילה את כל הפסוקים שקשורים לברית אבות מוזכרים בה. ומה פה התפילה? התפילה היא להפוך מידת הדין למידת הרחמים. יכבשו רחמך את כעסך, גם אם יש חלילה מידת דין כלפי עם ישראל, התפילה הזאת נועדה להפוך אותה. זה תפילה, אם אדם מרגיש מתוח עליו מידת הדין, זה צריך להפוך את המידה הזאת, להפוך את עמדות הרחמים. וזה חשוב גם באופן פרטי, גם באופן כללי. עכשיו הדבר הזה הוא חשוב, כי פה הפסוק שמוזכר פה, וזכרתי את ברתי יעקב, ברתי יצחק, ברתי אברהם יזכור, וארץ יזכור, זה מופיע בסוף בחוקותיי אחרי הגלות. אחרי הגלות, שהיינו במידת דין, בא הקדוש ברוך הוא וזוכר ברית אבות, והופך מידת דין למידת רחמים. וגם פה, אנחנו צריכים לדעת, ישוב חרון הפח מהמח ומאירח ומארצח ומנחלתך, אנחנו ברוך השם מרגישים את הערת פנים של הקדוש ברוך הוא בדורנו. אבל יש מקומות שיש שם חרון אף, שאתה מסתכל על הר הבית, אתה אומר, שם יש חרון אף, ואי אפשר לפספס את זה. יש מקומות שאתה רואה שם שאת הישמעאלים יושבים ומלכלכים את ארץ ישראל, שמים אותה לחרפה, זה חרון אף. אני צריך לדעת שיש התהפכות של מידת דין, מידת רחמים. ויש במדרש כתוב, ואת עירום ועירייה, ואעבור אלייך, אז כתוב שם בהתחלה ביחזקאל, ואת עירום ועירייה, כתוב במדרש, שעם ישראל היו עירומים מן המצוות. וירא אלוהים את בני ישראל שאין בידם מעשים להיגאל, וידע אלוקים, ידע הקדוש ברוך הוא שעל עולם למען שמו בעבור הברית שקראתי מאבות. הן כתוב, ויזכור אלוקים את בריתו. כתוב במדרש על הפסוק שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים גוי מקרב גוי, לא כתוב גוי מקרב עם ועם מקרב גוי, אלא גוי מקרב גוי, שהיו אלה הרעילים ואלה הרעילים, אלה מגדלים בלורית ואלו מגדלים בלורית, אלו לובשי כלאיים ואלו לובשי כלאיים, גם המצרים וגם בני אברהם, יצחק ויעקב, ישראלים. אם כן, לא הייתה מידת הדין נותנת שיגאלו ישראל לעולם. זו הייתה המציאות. אמר רב שמואל בר נחמן, אילולי שאסר הקדוש ברוך הוא עצמו בשבועה, לא היו ישראל נגאלים לעולם. עד עוד הכתיב, לכן אמור לבני ישראל אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סביבות מצרים, ואין לכן, אלא לשון שבוע. הקדוש ברוך הוא נשבע ואומר, אין מידת הדין. הופך את מידת הדין למידת הרחמים. זה היה ביציאת מצרים. למה אני אומר את זה? כי היו כאלה שאמרו, אנחנו לא בגאולה. אז אדמור אחד נמצא עכשיו בארצות הברית, פעם היה בווילמסבורג. אמר, זה לא גאולה. הוא לא, למה? לא כולם שומרים מצוות. נו, והוא אמר לה, איך היה יציאת מצרים? גם אותו דבר. אני אומר לך, אלה הרעילים ואלה הרעילים. אלה מגדלים בורית ואלה מגדלים בלורית. אלף שקיליים ואלף שקיליים. והקדוש ברוך הוא אומר, מוציאים אותם. לאט לאט. אני זוכר שהרב עליו השלום היה אומר, שעד שמשה רבנו הקריב קורבן פסח, היו הרבה אמרו, לא, מה נעשה ברית מילה, מה, בשביל מה? כשמשה עשה קורבן פסח, הריח שלו היה כמו קטורת, הלך מסוף מצרים ועד סופה, וכל אלה שלא עשו ברית מילה ולא רצו למול ולא רצו לצאת ממצרים, מריחים את, את הכבש של משה רבנו, שזה לא היה סתם כבש עשו על האש, זה כבש של משה רבנו, עם כל הכוונות, איזה ריח. הוא אומר, אנשים התעלפו, לא רק הם מעוברות, אמרו, משה, תן חתיכה. אומר, אני מצטער, תעשו ברית מילה. רצו, עשו ברית מילה. הרב, אני, הרב היה מקשה, אומר, איך זה יכול להיות? אין אוכלים אלה למנויה. הרב היה מקשה והיה מחייך, ולא היה עוני.
אבל את הקושייה שאמרנו. אבל זה הדרך, זה לא כולם ככה. חלק חזרו בתשובה כי רצו בית מקדש, חלק רצו, חזרו בתשובה כי רצו על האש. זה גם סיבה לחזור בתשובה. גם בים סוף התהפכה מידת הדין ומידת הרחמים. רש"י מביא על הפסוק, וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל, וילך מאחריהם, אומר, בכל מקום כתוב מלאך השם, שם הוויה, לא שם אלוקות. וכאן הוא אומר, מלאך האלוהים, אין אלוהים בכל מקום, אלא דין. מלמד שהיו ישראל נתונים בדין באותה שעה. אם ננצל, אם לעבד ממצרים, עם המצרים. חס ושלום, המים להם חמה, חומה, אל תקרי חמה, אלא חומה. העולם רוצה, הים רוצה להטביע אותם. וזה כבר אחרי קורבן פסח, ואחרי שהכנסו לים סוף, וכבר אחרי שעשו ברית מילה. עדיין, עלינו ועלינו. מה היה להם חומה? חלק הולכים מים סוף עם עבודה זרה בכיס. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מסתכל עכשיו על המעשים שלהם. אני זוכר את ברית אבות. למה מספרים את זה? לא בשביל לספר היסטוריה, שזה גם מאוד חשוב. כדי להבין שכמי צאתך מארץ מצרים, הרי נפלאות, מה שהיה, גם בדורנו, וגם בדורנו, הקדוש ברוך הוא, הוציא מעם ישראל, והפך מידת דין למידת רחמים, וזאת התפילה. התפילה הזאת שאנחנו אומרים, ריבונו של עולם, כמו שאברהם אבינו כבש את רחמיו, לעשות את רצונך בלבב שלם, גם אתה, ריבונו של עולם, תכבוש את מידותיך. ובדורנו, כמה הורים כבשו רחמיהם לעשות את רצונך בלבב שלם. יש בלשון חכמים של הבן איש חי, הוא כותב, כמה אנשים חוסכים מפיתם לשלוח ילדיהם תלמוד תורה, כמה אנשים מתאמצים, ובדורנו ממש, וכמה אנשים, אמהות, שולחים את הילדים שלהם לצבא, קשה להם, לא ישנות בלילה, אבל למען שמו באהבה. וכמה אנשים מתאמצים ומתייגעים ומזיעים כדי להתאמן, כדי לשמור על עם ישראל שלא יבוא הארורים האלה וילחמו. כמה אנשים כובשים את עצמם, מכריחים את עצמם, מאלצים את עצמם למען שמו באהבה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם הופכים את עצמכם, גם אני אהפוך את עצמי לטובתכם. טוב, זה המקום השני. מקום שלישי, זה בלעולם יהיה האדם, שם כתוב, מה אנו, דיברנו על זה לפני כמה שבועות, אדם צריך להבין, להיות דובר אמת, מי אתה? גרגיר אפר, מה אנו, מה חסדנו, מה חוכמתנו? לא. מה החוכמה של בן אדם? לא יודע לייצר זבוב, יתוש לא יודע. גרגיר סומסום לא יכול לייצר. בטח, תחשבו פעם. מישהו יכול לייצר פלאפון שאפשר לזרוע אותו וצומח פלאפונים? יש דבר כזה בעולם? פחת כניסה, אתה זורע את הצומחות, אין. סומסום אתה זורע אותו, צומחים סומסומים. אין, אדם לא יכול לייצר דבר כזה. אין גאון בעולם יודע לייצר סומסום שאתה יכול לצמוח. לא, אין, אין דבר כזה. אין. מה אנו, מה חזינו, מה גבורתנו, מה כוחנו, מה? אז מי אתה שתדבר עם הקדוש ברוך הוא? אלא, אנחנו, עמך, בני בריתך, בני אברהם או אביך, שנשבעת לו בהר המוריה, זרע יצחק הקדך, שנגד לגבי המזבח, עדת יעקב, בנך, בחורך, שמאהבתך שאהבת אותו, משמחתך ששמחת בו, קראת אותו ישראל וישורון. הנה פעם, אישית שאנחנו מזכירים פה את שלושת האבות, למה? כי בלי זה, אין לך פתחון פה. מי אתה שתדבר עם הקדוש ברוך הוא? ובזכות הדיבור הזה, לא רק אנחנו יכולים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, או לקבל ממנו נבואה, אלא כל העולם מרוויח מזה. ברוך המקדש בו ברבים, קדש שמך בעולמך, על עם מקדשי שמך, בזכות עם ישראל, לא רק השם הדקנו, גם השם אחד. אז דיברנו על זה, זה הפעם השלישית שמוזכרים שלושת האבות בתפילה. פעם רביעית, איפה זה מוזכר? פעם רביעית זה בהודו, תחילת פסוקי דזמרה, גם שם אנחנו מזכירים את
את ברית אבות, גם דיברנו על זה בעבר, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק ויעמדיה ליעקב לחוק ישראל בתולן, אמור לך אתן ארץ כנען. למה זה מוזכר כאן? כי הזכרנו את זה, כי הסיבה שהקדוש ברוך הוא קראת ברית עם האבות, כי דעתיו אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. אברהם את התורה שלו לא משאיר בבית, לא משאיר בבטן, מלמד אותה, מפיץ אותה, קורא בשם השם, ותלכו מגוי גוי ממלכה לעם אחר. אתה מזכיר את זה כדי לומר לעצמך, זה גם החובה שלי. זה גם החובה שלי. לכן כל המזמורים האלה, שלפני ברוך שאמר, מי הודו, אלה מזמורים שתיקן אותם, את הראשון תיקן דוד המלך, כדי להזכיר לעצמנו מה החובה. אתה בונה בית מקדש, בשמה אתה בונה מקדש, תרשו השם ועוזו. למה אתה בורא מקדש? למה אתה אומר, רוממו השם אל הכלב והשתחוו להר הקודשו, כי קדוש שם. צריכים להשתחוות להר הקודשו, כי במקום הזה צריכים לקרוא בשם השם. רוממו השם אל הכלב. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. כמו שהאבות עשו, זה לא רק הם עשו, אתה אומר, אנחנו אוכלים על חשבונם. לא, אתה חייב להמשיך את מעשיהם, להמשיך את דרכם. זה היו הם, זה מה שאתה צריך לעשות. לכן דוד המלך תיקן לומר את המזמור הזה בתמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים, וגם כשנבנה בית המקדש, היו אומרים אותו בתמיד של שחר ושל בין הארבעים, וגם היום אנחנו אומרים אותו, כדי להזכיר לעצמנו מה עשו האבות שבזכותם הקדוש ברוך הוא קראת איתם ברית, ומה זה מחייב אותנו. זה לא רק אברהם היה אב המון גויים, גם אנחנו צריכים להיות אב המון גויים. הדבר הזה הוא הפעם מה זה? רביעית. הפעם הרביעית שאנחנו מזכירים את שלושת האבות. כמו שאתם רואים, השלושה הראשונים היו בקורבנות, שזה התחלת התפילה. התחלת ההתחלות שם באהבת הקדמונים. פה זה התחלה של פסוקת דזמרה. ו... הפעם הנוספת אנחנו מדברים, זה תחילת תפילת 18. זה חשוב תמיד להיות, זה תמיד מופיע בהתחלה. למה זה מופיע בהתחלה? כי בלי, כי הם קודם כל היו ההתחלה שלנו, ובלי שאדם זוכר את ההתחלה, אין לו זכות קיום. כך התורה אומרת, כשאתה מגיע לארץ ישראל, ואתה כובש את הארץ, אל תחשוב שאתה כובש את הארץ, בזכותך, לא בצדקתך או ביושר לבבך, אתה בא לרשת את ארצם. למרות שהתורה אומרת כמה פעמים, תדעו לכם, אני עשה מצווה הזאת שבזכותה תיכנס לארץ, כך נאמר על כמה וכמה מצוות, כן? אתה לא יכול להיכנס לארץ חלילה אם יש לו אדם חטא מרגלים. איפה כמה שאמרנו קודם? הקדוש ברוך הוא אומר, זה נכון. אני הופך מדדין לרחמים, אבל גם ביציאת מצרים דרשתי מהם משהו. דרשתי מהם משחוקחו לכם, דרשתי מהם להיכנס לים סוף, דרשתי מהם ברית מילה, לא שיעשו להם את הכל והם כמו שק תפוחי אדמה, אלא הם צריכים להתחיל, נכון, זה בהתחלה שתי מצוות, אחר כך עוד, אחר כך נתנו להם במראה עוד מצוות, אחר כך במעמד הר סיני, נכון, עשו עגל, קדוש ברוך הוא העביר אותם סדרת חינוך, התיישרו, באו לוחות שניות. הקדוש ברוך הוא לוקח אותם, מוביל אותם כאשר יישא איש את בנו. לאט לאט, לא מבטח את הכל. הוא מחנך אותם, ממש. כי כאשר יישא איש את בנו, השם לוקח מייסרקה. הוא מחנך אותך, מוציא ממך מתת שער התאומה, לא מבטחת, בתהליך. אז אנחנו גם כן, אותו דבר התהליך שעובר עלינו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני בסך הכל גואל אתכם. זהו, נגמר הסיפור. נשבעתי מקצוף עלייך מגעור בך. זה דבר שאדם צריך להפנים אותו ולדעת אותו, הוא מאוד חשוב לנו, מאוד מאוד. ולכן התורה אומרת, לא בצדקתך אתה בא לרשת ארצם, כי אם בזוכרו את השבועה אשר נשבע לאבותיך, ומרשעת הגויים מהם, השם לוקח מורשה מפניך. הוא אומר, אתה צריך לדעת, אל תחזיק אף פעם טובה לעצמך. נכון, תזכור שהשם אוהב אותך, אבל
תיזהר לא לעוף גבוה מדי, שלא ישרפו לך הכנפיים. כן עתיד, כן הולך אתכם כמו מיעוט. כן הקדוש ברוך הוא מלביש אתם את בגדי המצרים, כן שומר אתם עם בגדי המצרים 40 שנה, כדי שלא ייפלו בדעתם, שילכו עם בגדי מלאכים 40 שנה. מוריד להם את המן, לא רק מוריד את המן, אם המן היו יורדים תכשיטים, אנשים במדבר היו לוחות עם תכשיטים. מאיפה יש לכם תכשיטים? חוץ ממה שלקחו מהמצרים, טוב, זה אופנה ישנה. כל פעם, הקדוש ברוך הוא, כל מוריד להימן, אופנות חדשות. כן? שילכו במדבר כמו בני מלאכים. הם לא היו הולכים, חקי. הענן היה מגייץ להם את הבגדים, ככה, ניקו יבש. היו הולכים במדבר כמו ש... קוממיות. הקדוש ברוך הוא רוצה להרגיל אותם. מלאכים אחד הצחר יצאו. מצד שני, שלא יעופו בגאווה. לא בצדקתך, לא ביושר לבבך. בזוכו את השבוע שנשבע לאבותיך. זה דבר חשוב כדי לאזן אותנו. לכן אנחנו חוזרים 7 פעמים, תזכרו, בכל תפילת שחרית. הזכרנו עוד עכשיו כמה? 5, יש לנו עוד. עכשיו אנחנו בחמישי. בחמישי זה ברכת מגן אברהם. כולנו מכירים את ההלכה שאומרת שאם אדם לא כיוון בזה, לא יצא ידי חובה. ואם מכוון, אז המצווה, הברכה השנייה שצריך לכוון בה, זה ברכת מודים. צריך לשים את זה ללב. כתוב, בן איש חיים מביא, שאם אדם לא כיוון בדורנו, לא מכוונים, אבל זה לא שאדם יסמוך על זה, יגיד, טוב, נו. אם אדם לא כיוון, לא צריך לחזור, בדורנו לא חוזרים. אבל מעיקר הדין היה צריך לחזור. מעיקר הדין צריך לחזור. אומרים, היום לא חוזרים, שמה גם הפעם השנייה לא יכוון. אבל זה באמת, ברוך השם, היום אנשים מתפללים יותר בכוונה, יותר בנחת, יותר בתשומת לב, יותר עם הלב. הקדוש ברוך הוא החליף לנו את לב האבן, הלב בשר, זרוק לנו מים טהורים, לב חדש, רוח חדשה. עכשיו אדם כן צריך לשים לב. אז בברכה הזאת, מי שספר, יש המילה אלוקים מופיעה 7 פעמים. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון. מה פירוש? מה זה המילה הזאת? אנחנו יודעים, כתוב בשולחן ערוך, פירוש בעל כל הכוחות כולם. פירוש לענייננו עכשיו, מה זה אלוקי אברהם? הכוח של אברהם אבינו. מאיפה הוא? מאיפה צמח אברהם? מה זאת אומרת? בחירה חופשית. מאיפה אברהם יש לו כזה לב רחב שנותן 3 שנות בחרדל? הכוח הזה מאיפה? ממנו. החסד של אברהם מאיפה? ממנו התברך. הכוח של אברהם לרדוף את 4 המלאכים מאיפה? ממנו. הכל ממנו. ברור, אדם יכול חלילה לבחור את הכוח שקיבל ממנו, לקחת אותו למקום אחר. חס ושלום, גם זה יכול להיות. אבל אברהם לוקח את הכוח שהוא קיבל ממנו, למקום של קדושה, למקום של לקרוא בשם השם. זה הפסוק הזה, כן? ואת הכוחות האלה שהקדוש ברוך הוא נתן לאבות, הוא גם נותן לבנים. שלא יאמר אדם, פעם היה, ולא בדורנו. אני השם ראשון, ואת אחרונים אני הוא. את אותו כוח שנתתי לאברהם אבינו, אני נותן לכם. אדם צריך להרגיש את זה. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אל תרגישו תולעת. אני השם עזרתיך וגואלי הקדוש ישראל. התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. כי אני השם אלוהיך מחזיק ימיניך. אומר לך, אל תירא, אני עזרתיך. אומר לנו ישעיהו, שלח לנו מכתב לפני 2500 שנה, ואומר לנו, אני השם אלוהיך מחזיק ימיניך, אני מחזיק לך את היד. אומר לך, אל תירא, אני עזרתיך, אל תפחד. למה? יש הרבה אירועים מפחידים. אני הולך ברחוב,
אנשים שואלים אותי, איך אתה מרגיש? אני אומר להם, זהב, ברוך השם. הוא אומר לי, איך זהב? אתה יודע איזה ממשלה יש עכשיו? איזה רפורמות יש? אני רגוע, מה קרה? לא פיתרו את אלוקים. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא משפיע שפע, שפע וחסדים, ולא שצא, צריך לקום, אדם צריך לומר את דעתו, אנחנו מדינה דמוקרטית, חייב לומר, לצעוק, להפגין, לצעוק ולומר, אבל לא מבלבל, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא משפיע לנו חסדים, ועדיין אנחנו צריכים, מתוך החסדים האלה, מתוך השמחה הזאת, להתפלל, לומר את זה, לקדם, שלא יעשו לנו פה איזה בלבול במדינה. צריכים להשתדל על הדבר הזה. ומה שהקדוש ברוך הוא עשה לאבות, אנחנו אומרים שהוא זוכר חסדי אבות, ואת אותו שפע שהוא נתן לאבות, שהם היו צינור להביא אותו לעולם, איזה שפע? של גדולה, ויזכה לגוי גדול, אברהם, של גבורה, דרך יצחק, של נורא, שם השם נקרא עליך, וראו כל עם הארץ את שם השם נקרא עליך, ויראו ממך, את שם השם הנורא מתגלה ביעקב, כי ראיתי פניך כראות פני אלוקים, ותרצני, עשיו בא ליעקב, ראה אותו נבהל, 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 בדורנו, המצרים, בתשח, מגיעים עד גשר עד הלום, נבהלים בורחים. 600,000 ערבים בתשח, ברחו מארץ, מה קרה? וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. כך צריך להיות, וכשזה לא קורה, צריכים תשובה, להתעורר בתשובה. אבל כך צריך להיות, זה המציאות. שם השם הגדול הגיבור והנורא מתגלה דרך האבות. מתגלה בתהליך הגאולה של עם ישראל, וכשהוא לא מתגלה צריך לעשות תשובה. זה העבודה הרוחנית שלנו. ומה שהיה לאבות, מביא גואל לבני בניהם למען שמו, באהבה. אותה אהבה שדיברנו בהתחלה, אהבת הקדמונים, אותה אהבה חוזרת גם פה. טוב, נזדרז, נספיק את השניים האחרונים. יש לנו עוד שניים, אחד בתחנון של שני וחמישי. שוב אמרתי לכם, זה מופיע בכל הנוסחים. כל המוסכים, התפילה מופיעה, שהיא בדורנו מאוד משמעותית. שני וחמישי, אנחנו מזכירים את אברהם, יצחק ויעקב, את הברית של אלוקים קראת איתנו, בשביל לבקש על תעש עמנו קלה בגלותנו. אדם יכול לקרוא את זה, להגיד, זה לא רלוונטי. היה פעם, עד לפני 100 שנה, בסדר, עכשיו כבר לא רלוונטי. הכי רלוונטי שבעולם. חצי מעם ישראל פה, חצי מעם ישראל בגלות, נעשית בו קלה. ממש. לא היטלר שעשה קלה בזמנו עם אח שמו וזכרו, אלא היום אנחנו עושים לעצמנו. היום יהדות ארצות הברית עושה בעצמה קלה. יהדות דרום אמריקה עושה בעצמה קלה, יהדות צרפת עושה בעצמה קלה. לא מדבר על יהדות אירופה שהשם ירחם. יהדות אנגליה עושה בעצמה קלה. התבוללות, וגם אלה שמתחתנים יהודים, מתבוללים בדעתם. מרגישים כמו גויי הארץ. שאל אותו, אתה יהודי או אמריקאי? אומר לך, אני אמריקאי. נכון, סבתא שלי יהודייה. גם אני, על פי ההלכה. אנחנו מתפללים, צריכים לבכות במילים האלה. אל תעש עמנו קלה בגלותנו. אז אנחנו מזכירים את ברית בין הבתרים, ועקדת יחיד, ולמען ישראל אבינו, מזכירים פה את שלושת האבות. פעמיים מזכירים אותם פה. פעם אחת אתה אומר, זכור והבט לברית בין המתרים, זה אברהם, ותראה לפני חקדת יחיד, זה יצחק, ומה ישראל אבינו? זה יעקב, זה ההתחלה. אחר כך אתה אומר, אה,
זכור לעבדיך, לאברהם, יצחק ויעקב, על תפן אל קשי העם הזה ואל רשעו ואל חטאתו. מזכירים פה פעמיים את שלושת האבות, כי זו תפילה שצריך אדם לשים בה את כל ליבו. לא יאמר, זה לא מעניין אותי אם שמה. זה הכי מעניין אותך. אתה אומר בתפילה, ברכנו, אבינו, כולנו כאחד באור פניך, נכון? אתה צריך לומר, לשים לב. אנחנו מזכירים את שלושת האבות, כי שלושת האבות בוכים על הבנים שלהם שמתבוללים. אמרו לי, ומה מהרפורמים? גם הם יהודים. הם לא יהודים. אחים אהובים. גם יהודים. שיבואו. תטפל בהם פה. ינשמו פה, ינחתו בלוד, ינשמו את האוויר, כבר יתהפך להם הראש. אבל שיבואו. נטפל בבעיה, תבואו. מה אתם עושים שם? נמחקים. תבואו. תבואו, נסתדר, נפתור את הבעיה. אנחנו צריכים לזכור על תא סימון הקלה בגבות, אנחנו אומרים את זה בתחום של שני וחמישי, זו תפילה שצריך באמת לשים עליה את כל ליבנו ומעותינו, כי בדור הזה זה ממש רעה חולה. היום יש 60% התבוללות ממוצע ברוב מדינות העולם, לפני 50 שנה היה 10% התבוללות. בתוך 50 שנה, כל שנה קפץ אחוז. זה נורא והיום. הדבר הזה. זה נורא והיום, וזה לא נעצר. והגרוע מכל, שהרפורמים אומרים, זה טוב, זה ברכה שמתבוללים. חתן עם יהודים זה גזענות. אומרים להם, אבל יאבד עם ישראל, זה מצוין שיאבד עם ישראל. נשמע הזוי מה שאמרתי. מה שאמרתי אמר מייקל שייבון, אחד מהסופרים האמריקאים, בכנס של סיום הסמכה של רבים ורבות רפורמים בלוס אנג'לס. זה היה הדרשה שלו הייתה. אם עם ישראל יעבד מן העולם, זה סיבה למסיבה. נעזור לזה, לתהליך הזה לקרות, שנתאמה בין הגויים, זה הכי טוב. כאב הלב, אל תעש עמנו קלה בגלותינו. צריך להתפלל על זה. הדבר האחרון, שהפעם האחרונה, השביעית, שאנחנו מזכירים את שלושת האבות, זה בהובה לציון, כמו שאמרתי לכם, זה מופיע אצל כולם. גם תימנים, גם אשכנזים, גם ספרד, גם אשכנז, גם ספרד, כולם. אנחנו מזכירים את שלושת האבות בהובה לציון. כלל, צריך לזכור, מה זה הובה לציון? אנחנו מזכירים את ברית אבות על כך שלא תשתכח תורה מישראל. ברוך אדם שבא לכבודו, נתנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ואני זאת בריתי אותה אמר השם, רוחי אשר אליך, ודברי אשר נתתי מפיך לא ימושו מפיך, ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם, שלא תשכח תורה מישראל, יש על זה ברית. נכרתה על זה ברית לפני 4,000 שנה. אנחנו פה נמצאים בסוף הדורות, יכולים לומר, הברית עובדת. היו מספיק סיבות היסטוריות שזה לא יעבוד. אנטיוכוס לא היה אחד. היו מספיק גזרות, השם ירחם, כמו סטלין ואחרים, היו בלי סוף. פיתויים, מדרכים שונות, רואים היום איך מה שקורה במקומות אחרים. תחשבו איך, אם זה היה מה שקורה הדור הזה, היה קורה לפני 200 שנה, לא נתאר מאיתנו, לא נתאר ממנו איש. היינו נמחקים. הייתה ברית שלמה שהקדוש ברוך הוא שלא תשכח מפי זרעו, וכל התפילה שאנחנו אומרים בהובה לציון, היא התפילה הזאת. התפילה ש לא ירמוש מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם, אני ערב בדבר זה. אבל לא מספיק שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ערב בדבר זה, כמו כל דבר שקשור לברית אבות, יש ברית על הארץ, לא פותר אותך מלהילחם עליה. חייב להילחם, לכבוש את הארץ, ליישב את הארץ, וישבתם בה, וירשתם אותה, שלא נדחן על יד זאתנו מן האומות, או לא ישמע מה, יש מצווה שאנחנו צריכים להשתדל
ליישב את הארץ, אותו דבר יש מצווה שצריכים להשתלל ויתאמץ עם מסירות נפש על ללמד תורה. ללמוד לא ללמד, וראינו את הרב איך שהוא מתאמץ בזה. ובאמת איפה זה כתוב? איפה, ואני זאת בריתי אותה אמר השם, זה אומר ישעיהו, איפה זה כתוב? זה כתוב בברית מילה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אני וקימותי את בריתי ביני ובינך ומזרחה אחריך דורותן לברית עולם, להיות לך לאלוהים וזרחה אחריך. זה הברית שהקדוש ברוך הוא קראת. ואיך הקדוש ברוך הוא עושה את זה? הרי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זה תלוי בך. אומר הקדוש ברוך הוא, השם אלוהי, איך אנחנו אומרים בתפילה? השם אלוהי אברהם, יצחק וישראל, אבותינו, שומרה זאת לעולם ליצר מחשבות לבב, לבב עמך ואכן לבב עמך. הקדוש ברוך הוא אומר, הקטע שלי בברית זה לא ללמוד במקומך. אתה צריך ללמוד את הדף היומי. אתה צריך ללמוד שניים מגבר תרגום. אתה צריך ללמוד סיום מסכת. זה העבודה שלך. מה שאני אעשה, אני מכין לך את הלב. אני אתן לך את החשק. לייצר מחשבות לבב עמך, ואחר לבב עמך. זה, בזה מתבטאת ברית אבות. שהקדוש נותן לך את החשק, מה אתה עושה איתו? שלך. תגיד, אחר כך, הפסדת. נצל אותו, הרווחת. יש לך זרק עליך מים תאורים. מלך לבבך. עושה לך את ההשתדלות שתוכל. נותן לך התלהבות לצורך קדושה. עוזר לך. זה הברית של הקדוש ברוך הוא. בזה התורה מחזרת אחרי החסלן שלה. הקדוש ברוך הוא מחזר אחריך. הדרן הלך והדרך הלן. אני חוזר על המסכת שלמדתי, והמסכת שלמדתי היא מחזרת אחריי. זה הדרן הלך והדרך הלן. אני חוזר אחרייך, את חוזרת אחריי. זה הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם האבות. אז יש לנו שבע בריתות שמוזכרות בתפילה, בכל תפילת שחרית. מחר, כשאתם מתפעלים, שימו לב. תרשמו לכם. כל אחת, נושא אחר. כולם עסוקות בגאולתם של ישראל. כולם עסוקות בברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם האבות. כולם לברית שקראת עם שלושת האבות. כולם שייכות להם ושייכות לנו. כי כמו שהשם לא קוראת ברית ויורדת עם יצחק, הוא מקים איתו את הברית אשר קראתי עם אברהם. זה נקרא לכרות ברית, גם אנחנו אותו דבר. הקדוש ברוך הוא מקים איתנו את הברית שהוא קראת עם אברהם, שהוא קראת עם יצחק, שהוא קראת עם יעקב, שהוא קראת עם הדורות הקודמים. ואדם צריך לחיות את הכוח הזה של האבות שנמצא בתוכנו. גם באהבה, גם בתפילה, גם בתורה, גם ביישוב הארץ, גם בשמירת ישראל בגלות, גם בלהפוך דין לרחמים. כל המקומות שהזכרנו בתפילה, כל אחת, תקנו אותה, אנשי כנסת הגדולה, בדורות עברו, שייכת גם לדורנו, אי רצון שברשות אבות, בגלל אבות תושיע בנים, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, כך נרבה להם תורה נשבות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, עדים תורה ויעדים, נתקדם ונתחדש, מרבה, ועלמה דיברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח כוכנה, ותראה את השכת, וחי יחון ומחון, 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 ומחון